כבר משהו, שום שנה. לוסי מודו מתתנת כאן מפאר, על אחת הפאנט שלה. מה זה? ויש עוד משהו שלוסי מאוד אוהבת, אין לו מחיאות כפיים. אז בואו ניתן לה מחיאות כפיים ותצא לדרך. ניסה לאופדיי בחוץ. תודה רבה לוסי, מקום על הפידון, עד אליי. זהו אחד התרגילים הקשים כאן במופע. אך לוסי שלנו אינה מסתתפת באחד הקשים, והיא רוצה את הקשה לכולם. לכן היא נחגף כאן על אופנה לוליאן. תודה רבה לוסי, עד אליי, עד הסוף. עוד קצת נוסעים קדימה. אתם בטח חושבים, אבל אדם משתגע, מדבר על הטוקים כי לא יהיו כמו ילדים קטנים, אבל לידיעתכם, הרמה השכלית של טוקים היא כמו של ילד בן ארבע. כך בהחלט אתם מבינים כמעט כל מה שמדברים איתם. בהחלט מגיע לנושא מחיאות כפיים. זהו התרגיל הקשה ביותר כאן במופע. וצריך תרגיל זה על התרגיל להעריך ולחזק את שרירי הרגליים, החזה, אומץ לב וכמובן קואורדינציה רבה. ושוב, תודה רבה לנוסי.